דיאבולו. דיאבולו, או בשמו העברי יויוסיני, משתמשים בשתי ידיות שמחוברות לחוט. החוט הזה הוא חוט מיוחד, חזק מאוד, קשה לקרוע אותו, רק אחרי הרבה אימונים, ומה שבעצם יש בו זה שיש בו מעט סיבים, ככה שהוא לא יעשה קשרים ויבלגן את העסק. הדיאבולו בנוי משני חצאי עיגול שמחוברים באמצע בציר, בורג כזה גדול, ובעצם מה שעושים מסובבים אותו. בדרך כלל מניחים אותו על הרצפה, במקביל לגוף, ומסובבים מימין לשמאל ומרימים. ואז מושכים רק את יד ימין למעלה במשיכות קטנות, וזה גורם לדיאבולו להסתובב בסיבובים. כשהדיאבולו מסתובב בסיבובים, אפשר לעשות המון תרגילים כמו לזרוק ולתפוס, או לזרוק במעגלים. זה דיאבולו עם ציר מסתובב, זאת אומרת שהציר מאפשר לנו לעשות המון תרגילים, הוא טוב מאוד למתחילים, כי כשהציר מסתובב, הוא מסתובב הרבה יותר מהר. אז עם ציר מסתובב, בדרך כלל קוראים לו גם קלאץ', וזה דיאבולו מסוג ויז'ן, איכותי מאוד. אני רוצה להראות לכם עוד דיאבולו אחד, ויז'ן. בדיאבולו הזה אין ציר מסתובב, ולכן אפשר לעשות תרגיל מדהים שאני אראה לכם כרגע. קודם כל אני מסובב את הדיאבולו, חשוב ששני הצדדים יהיו שווים בגובהם, שלא יהיה צד אחד קדמי נגיד גבוה יותר או אחורי. אם הצד האחורי גבוה, אני מושך את יד ימין אחורה למשוך אותו, להוריד אותו למטה. אם הצד הקדמי גבוה, יד ימין דוחפת קדימה כדי להוריד את הקדמי. בעצם יד ימין משמשת גם גז וגם הגה. כאשר אני עומד מול העיגול, ישר במאוזן מול העיגול, והצדדים הקדמי והאחורי שווים בגובהם, אני יכול להתחיל לזרוק ולתפוס. או לעשות תרגיל אחר, לולאה. יד שמאל עולה למעלה ויד ימין עושה סיבוב סביב הציר. זה נקרא לולאה. עכשיו בלולאה אפשר לעשות תרגיל מדהים שנקרא מעלית. מרימים יד שמאל למעלה ומותחים את יד ימין למטה. לא מפסיקים לעשות את מה שאני עושה, כי אז הדיאבולו לא יעצור. כשאתם מוכנים, אתם מותחים את יד ימין למטה. מעלית. עד כאן דיאבולו. להתראות בסרטונים הבאים. ביי.